חזרנו, אנחנו ממש באמצע מרדף הגמר של שי, צוריאל ואליאור, עם 220 אלף שקלים בקופה המשותפת. אתם במרחק של 24 צעדים מהצ'ייסר, בעצם עניתם נכון על 21 שאלות. מכיוון שהגעתם שלושה למרדף הגמר, קיבלתם איתנו בונוס שלושה צעדים, וזה המצב, צ'ייסר. שתי דקות 24 שאלות על כמעט רבע מיליון שקלים. לפני שנמשיך עם הצ'ייסר, עוד דבר אחד. אם הצ'ייסר ייתה בשאלה או יגיד עבור, נעצור את השעון וניתן לכם הזדמנות לענות על השאלה. תדברו, לא צריך זמזמים, כלום, תתייעצו. העיקר שתענו תשובה נכונה. אם זה יקרה, ניקח את הצ'ייסר צעד אחד אחורה. אם תטעו, המרדף ימשיך מאותה נקודה, אבל זה מאוד חשוב. וול, וול, וול. וול, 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 ממש. שתי דקות 24 שאלות על 220 אלף שקלים צ'ייסר. מרדף הגמר ממשיך עכשיו. באיזו להקה צבאית שירקת אריק איינשטיין? להקת הנחל. נכון. כמה עונות היו לסדרה הסופרנוס? שש. נכון. באיזו מדינה נמצאת רג'סטן? הודו. נכון. באיזה כלי נגנה פנינה זלצמן? צנטר. נכון. איזה פוליטיקאי מופיע על שטר של 100 דולר? פרנקלין. נכון. גיבור איזה סדרה היה חייזר שנחת במוסך של משפחת טיינר? אלף. נכון. כמה ילדים יש לצבי קפיק? שלושה. עצרו את השעון. שתי בנות, שרונה ודניאלה. וזהו. הלו, ויש לו את הזה של הזה, אז כנראה ארבע. כי יש לו גם את הזה מ... משירה, כן. אז ארבע. אז ארבע. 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 תשובה לא נכונה. חמישה ילדים. חמישה ילדים. צ'ייסר, דקה ו-30 שניות, 18 שאלות, המרדף. ממשיך עכשיו. מה המטבע של ירדן? מדינה. נכון. באיזו מדינה נמצא רוב אגם ז'נבה? שוויץ. נכון. מי כתב את המחזה גם הוא באצילים? מולייר. נכון. מה היה השם הקודם של מחלף רבין? שמריהו. נכון. מי היה בן הזוג של אדל בספלוב במרוץ למיליון? בן. עצרו את השעון. אני יודע. תום קשתי. תום קשתי. תום קשתי, זו תשובה נכונה. בואו ניקח את הצ'ייסר צעד אחד אחורה. יפה מאוד, צ'ייסר. דקה ו-10 שניות, 15 שאלות, מרדף, ממשיך עכשיו. מי כתב את המחזמר? זה אני. יאל גולן. עצרו את השעון. מי כתב את זה, אבל? זגורי. איך קוראים לו? מאור זגורי. נכון, נכון, אתה צודק. כן, כן. תגיד. מאור זגורי. מאור זגורי. תשובה נכונה. כל הכבוד. בואו ניקח את הצ'ייסר צעד נוסף אחורה. יפה מאוד. צ'ייסר, דקה ו-4 שניות, 16 שאלות, המרדף, ממשיך עכשיו. באיזו מדינה נמצאת העיר מאר דל פלטה? ארגנטינה. נכון. בתנ"ך, את מי רצח ישמעאל בן נתניה? את דליהו. נכון. מי היה נשיא ארצות הברית בזמן הפלישה למפרץ החזירים? קנדי. נכון. מי שרה בשנות ה-90 Nothing Compares to You? שירה דוקונור. נכון. מה בדרך כלל צבע העניבה של בוב ספוג? שחור. עצרו את השעון. כחול לפי דעתי. בבוב ספוג לא יודע. כחול, כחול. כחול לא יכול. כחול, יכול להיות אדום, אבל גם זה יכול להיות אדום. כחול. כחול לא אדום. כחול. אדום. יאי, נה לעולם שלי. היינו כחול מסביב. צ'ייסר, 44 שניות, 12 שאלות המרדף. ממשיך עכשיו. כמה עוברים יש בדרך כלל לנקבת הקנגורו כשהיא בהיריון? אחד. נכון. מה פירוש ראשי התיבות בלמ"ס? בלתי מסווג. נכון. מי הבמאי של הסרט לוליטה מ-62? אלטמן. עצרו את השעון. הוא יודע את זה. זה פולנסקי? זה 62? לדעתי רומן פולנסקי, כן. בסדר, אני אעשה. רומן פולנסקי. רומן פולנסקי זה לא נכון, מה? יודע? עיניים עצומות, עניצוץ. קובריק. משכת על הקובריק הזה הרבה שניות, חביבי. לא יכולתי. טוב. 26 שניות, 10 שאלות, המרדף, ממשיך עכשיו. לפי מאיר אריאל, ואבא חוזר ואומר, תעזבנו יום, יעזבה כאן. יומיים. נכון. על רשות איזו מפלגה התמוטט איציק שמולי? עבודה. נכון. מה ארץ המקור של מטבל גואקמולי? מקסיקו. נכון. באיזו עיר נמצאת קתדרלת סנט פול המפורסם? לנדון. נכון. באיזה איבר בגוף נמצאת הכסת? אוזן. נכון. מי הלחין את המוזיקה לסרט הסנדק? נינו רוטה. נכון. הנשיא של איזו מדינה נאם את נאום 14 הנקודות? ארצות הברית. זה נכון. לא מספיק, יפה. יפה שי, צוריאל וליאור, 220 אלף שקלים! וואו, איך ההרגשה? מהממת. משהו טוב? משהו טוב. משהו טוב, צוריאל? תענוג. קירות לבית. יאללה, עוד חבר. ליאור. עוד אלבומי פופ אני. עוד אלבומי פופ בלייב, אתה יכול להזמין הופעה בבית. תנו לעצמכם מחיאות כפיים, תנו מחיאות כפיים לצ'ייסר שלנו, תודה רבה למתמודדים. זהו, עוד מרדף הסתיים. אם אתם רוצים להמשיך ולרדוף אחרינו, תורידו את האפליקציה של המרדף, תשחקו ותיהנו. אם אתם רוצים לראות עוד תוכניות וקטעים נוספים, ייכנסו לעמוד היוטיוב של כאן 11. זהו, תודה לכם, לילה טוב.